סבתא, אני אצא לקרחון הגדול ואחזיר לך את האהובך. זה מקסים מצדך קטק, אבל זה מסוכן מדי. פשוט תוותר, כבר אין לך סיכוי. לא שזה ענייני, כן? אבל הוא לא היה אמור להפוך ללבן כבר? נדמה שהוא פשוט מתפתח מאוחר. הבנתי. וואו, הקפיצה הזאת מגניבה בטירוף. למה אתה מסתתר? אני לא מסתתר. טוב, איך קוראים לך? סירנו. הם ראו אותו מתקדם לכיוון הזריחה. אל תדאגי, אני אחזיר אותו. אני באה איתך. בדרך כלל האפורים נשארים עם אימא. אני לא כמו האחרים. אני אולי אפור, אבל אני מבוגר יותר. האמת היא שגם אני לא כמו האחרים. אתה השתגעת לגמרי? אתה לא יכול להתיידד עם הבת של ג'ק הגדול. הוא לא מפחד מכלום. קוראים לו קטק. הנכד של קטק המפורסם? כן. לא. הוא הסבא שלי. לא! זה אתה נגדי, קטק. הלכת לאיבוד? לא, לא. תאמינו קצת בקטק. הוא עדיין רק ילד. לא, הוא בחור צעיר ואמיץ. איך אתה מצפה ממני להכיר חברים חדשים כשאתה תמיד מפחיד אותם? אני לא אעזור לך למצוא אותו. אני לא זקוקה לך. הבנת אותי? זו מלכודת קרח. מה זה? אם לא נזוז מכאן, לא נוכל לנשום. אני אסמן לכם כשאמצע דרך מילוט. תתרחקו! הבטחתי לסבתא שאמצא את סבא שלי, ואין מצב שאחזור בלעדיו. זה מה שחשבתי. לוויתן על הגל. בקרוב בקולנוע.